ידוע כי למים השפעה מרגיעה וחיובית ביותר על הבריאות. במקרה של ילדים בעלי מוגבלויות, יש לכך משמעות מיוחדת. על יתרונות הטיפול בהידרותרפיה לילדים בעלי מוגבלויות, נשוחח עם אורי סלע, שהוא מומחה להידרותרפיה ושחייה טיפולית בעולם המים. כשאנחנו אומרים שחייה טיפולית או טיפול הידרותרפי, למה אנחנו מתכוונים? קודם כל אנחנו מדברים על טיפול במים. לכל בן אדם יצור, טוב להיות במים. המים הם מרגיעים אותו. היינו 9 חודשים במים לפני שיצאנו לעולם. נכון, אז ישר צריכים להיכנס למים עוד פעם. כן. אבל מה שאנחנו באמת עושים במים, זה מתאימים לכל ילד או מבוגר את מה שהוא צריך. אם זה נגיד ילד שהשרירים שלו מקובצים, אנחנו יכולים להרפות אותם. אם ילד שהשרירים שלו הם חלשים יותר, אנחנו יכולים לחזק דרך כל מיני תרגילים בלי נשיאת משקל. אם נגיד אנחנו ניקח... כלומר, בוא תחדד את הבלי נשיאת משקל, כי למה זה בלי נשיאת משקל? מה ההבדל בין מים לבין מחוץ למים? נגיד ניקח ילד מסוים שהוא עם שיתוק מוחין, שיש לו קושי ללכת, יש לו קושי קורדינטיבי בעצם לעשות משהו שלנו זה מאוד פשוט, כמו למשל להרים את הרגל, לדרוך, ובלי ליפול מחוץ למים. המים בעצם יוצרים סוג של תמיכה לכל הגוף מסביב, ויותר קל לנו לעשות את התנועה שהיא הרבה יותר מורכבת מחוץ למים, רק על ידי חיזוק השרירים בלי לחץ על המפרק. גם המשקל שלנו פחות, הוא בשליש פחות, הוא בשליש, נכון. כן, מאשר המשקל במים. כן, הרבה יותר, כמובן תלוי באיזה עומק אתה נמצא במים. ככל שאתה יותר עמוק, אז יותר קל לך ללכת, כן. כמעט אין לך משקל. ויש המון תרגילים שאנחנו עושים לחיזוק, שהוא בכלל באוויר, כמו הליכה על הירח, בלי שום תנועה, מחזקים את השרירים בלי הלחץ על המפרק. על איזה סוגי מוגבלויות אנחנו מדברים בילדים? יש את הדברים, אני אומר, הקלים, שהם ילדים באמת עם חולשה בחגורת כתפיים. ילד שעומד ככה בצורה הזאת, כן. יהיה לו יותר קשה בחיים. עכשיו, השחייה, בכלל כל תרגיל של שחייה מחזק מאוד את הכתפיים. זה הדבר המאוד בסיסי. טורטיקוליס, ילדים שבאמת יש להם חולשת... כן. חפית של הצוואר, כן. נכון, אז אנחנו מרפים ומחזקים כל הזמן. אוטיזם, ילדים שבאמת נמצאים במים, זה עושה להם פלאים. פותח אותם מוכים, יותר. פותח אותם, מרגיע אותם. זה מקום שמאוד כיף להם להיות מתחת למים. והילדים באמת, הדבר המרכזי הוא באמת ההרפאיה הזאת. פתאום החופש הזה. בצד אחד אנחנו עובדים ומאוד מחדדים את התנועה, אם אנחנו רוצים לעבוד על תנועה שהיא מורכבת לילד, אנחנו עובדים איתה מאוד בקלות במים, דרך משחקים. זאת אומרת, הילד לא מרגיש טיפול. תן לנו דוגמה. נגיד, אני בא לוקח דולפין מסוים שילד צריך לבוא, לתפוס את הדולפין ולהשפריץ עם הדולפין עליי. עכשיו, הוא משפריץ עליי, זה מאוד מאוד מצחיק אותו, כי אני כאילו נופל אחורה. אבל ברגע שהוא משפריץ עם הדולפין, הוא צריך קודם כל להגיע לדולפין. עכשיו, כדי להגיע לדולפין, הוא צריך לשלוח את היד ממש ממש קדימה, והוא מחזק את חגורת הכתפיים. עכשיו, אם הוא מותח את הידיים כדי להגיע לדולפין, ובזמן הזה בועט עם הרגליים, הוא גם יוצר אורך אחר של השריר, והשריר הארוך הזה הוא שריר שכמו שאנחנו קוראים בשפה המקצועית, הוא מתחמצן יותר לאט, אז הילד מתעייף יותר לאט בהליכה. זאת אומרת, אם יש לו קושי בהליכה, הוא יתעייף ויוכל ללכת מרחק יותר גדול, יותר בקלות, בלי שהוא יאבד את שיווי המשקל שלו. כשאתה נותן את הטיפול הזה, האם הטיפול הזה הוא יותר, הוא חוץ מעבר לטיפול הפיזיולוגי, יש פה גם משהו פסיכולוגי? המון. מעבר, כן. המון. יש ילדים שיש להם פחדים. התמודדות עם פחד, זה חלק מהתהליך הטיפולי. הם יכולים לפחד מגבעים, יכולים לפחד מאופניים, ואלמנט המים ברפואה הסינית זה האקסטרים או הפחד, ואנחנו לוקחים את אותם ילדים שקצת חוששים, אולי יש להם מגבלה מסוימת, ופתאום במים הם יכולים להיות יותר חזקים מילדים אחרים. פתאום במים הם נרגעים, פתאום במים הם מבינים שהם יכולים. זאת אומרת, אנחנו רוצים לראות שאנחנו יכולים לעשות המון דברים שבכל מקום אחר קשה לנו, פתאום קל לנו, ולהיות אפילו יותר טובים מאחרים, שזה משהו מאוד חשוב לילד עם המגבלה. על מה אתה צריך לשים לב כשאתה מלמד ילד עם מוגבלות שחייה בהשוואה לילד רגיל? אני אקח את הדוגמה במיוחד של ילדים ההיפראקטיביים בעיית קשב וריכוז, שזה גם כן חלק מהטיפול במים, זה לא להגיד לילד כזה, למה אתה לא מקשיב לי? זאת אומרת, שזה הוא בא. הוא בא כי יש לו בעיית קשב וריכוז. זאת אומרת, אם אני אומר, המטרה זה בעצם לקחת ולאתגר, אפשר באמת לראות פה ילד עם שיתוק מוחין, ילד מדהים, שהיה לו מאוד קשה ללכת מחוץ למים. כרגע הוא עובד על תרגילי יציבה, אנחנו קוראים לדבר הזה האי המשוגע.
הוא נהנה מהאי המשוגע, הוא בעצם צריך ללכת על האי, האי זז לכל הכיוונים, והוא עובד על תרגילי יציבה שהוא בחיים לא יוכל לעשות תרגילים כאלה מחוץ למים, בלי שום בעיה, זאת אומרת, גם לעבוד על חיזוק השרירים, גם על כוח ספציפי וגם ליציבה, כלומר אנחנו רוצים להביא את זה לתוצאות מחוץ למים. כשאתה מדבר על ילדים אוטיסטים, איזה שיפור אתה יכול לראות אחרי תקופה מסוימת של טיפול? אנחנו מדבר, את יודעת, אוטיזם זה ספקטרום גדול, אנחנו מדברים על ילדים אולי שיש להם יותר בעיה ביצירת קשר, ואיך הם יוצרים איתך קשר. אז לכל ילד באמת אוטיסט יש לו משהו אחר שהוא אוהב, אנחנו מנסים ללכת למקום הזה שהוא יותר קל לו והוא יותר אוהב, קודם כל להסתגל למים, לבחור את הצבעים שכיף לו להביא, ולעשות הסתגלות, כמו שלילד אחר לוקח הסתגלות של 5 דקות, לילד אוטיסט יכול לקחת חודשיים לבוא ולהסתגל למים. יכול להיות שגם פעם אחת. קודם כל, אחרי שלב ההסתגלות, אנחנו בעצם עובדים על תנועות, ויש הרבה מאוד ילדים אוטיסטים ששוחים, כמובן, בהתאם ליכולת שלהם ואיך הם מגיעים, אבל ממש להביא אותם למצב של עצמאות, תוך כדי עבודה על תקשורת. אם הם הצליחו לעשות דבר אחד, כמו להביא כדור, אז אנחנו ניתן להם לשחות לכדור, לתפוס את הכדור, לזרוק לסל, לקחת את הכדור ולשים אותו במקום. זאת אומרת, אנחנו עובדים על הרבה יותר דברים מבחינה תקשורתית, אבל הכל דרך העבודה האירובית והתנועה של הגוף. מה קורה עם ילד שפשוט מסרב להיכנס למים, מפחד להיכנס למים, לא רוצה להיכנס למים? לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, אתה מכיר את זה. מכיר את זה. לא רוצה להכניס את המוח. מכיר, אנחנו כל יום, כל יום מתמודדים מזה. לאט לאט, המון סבלנות, לא למהר. והרבה פעמים העבודה פה היא עבודה על ההורים. זאת אומרת, ההורים קשה להם לראות שהילד לא נכנס למים, שהוא מפחד ממים, שהוא אפילו יכול לצרוח מחוץ למים. והדבר המרכזי זה לא למהר. זאת אומרת, לתת לו אפילו לפעמים אנחנו צריכים להיות עם הילד 3 מפגשים מחוץ למים, ורק להרגיש שהמקום הזה, הסביבה הזאת היא נעימה לו, כי הוא צריך להסתגל לבריכה, למים, למדריך. לאנשים מסביב, זה המון המון דברים שלכל ילד צריך לתת את הזמן שלו, אבל סבלנות היא עובדת וזה תמיד מצליח, לא לאבד את הסבלנות. כמה פעמים את הילדים באים בקיץ, בחורף, לכמה פעמים בשבוע בוא נתחיל להגיד? רוב הילדים מגיעים פעם בשבוע, יש כאלה שכמובן פעמיים, ויש נגיד ילדים עם עיכוב התפתחותי או בעיקר פעוטות שאנחנו כמעט מביאים אותם כל יום. זאת אולי 2 מפגשים יחד עם מדריך או הידרותרפיסט, אבל שאר הפעמים הם מקבלים תרגילים כדי להתחזק, והתוצאות הן מיידיות. זאת אומרת, תוך שבועיים כבר ילד שלא הצליח לשכב על הבטן, פתאום הוא שוכב על הבטן. זאת אומרת, זה מאוד מאוד מהיר. הטיפול בהידרותרפיה מקובל על ידי סל הבריאות? כלומר, לילדים עם מוגבלויות, הם יכולים לקבל החזר דרך הביטוח המשלים שלהם או דרך קופות החולים? היום אפשר לקבל החזר מכל קופות החולים. שזה דבר מדהים, קופה אחת מממנת 5 טיפולים, קופה אחת 30 טיפולים, תלוי בהתאם למצב של הילד וכמה הוא צריך. ומשהו מאוד יפה שגם עושים כרגע קופות החולים, זה אם הילד מתמיד ומגיע באופן קבוע ורואים את השיפור, אז הם ייתנו לו עוד טיפולים. זאת אומרת שזה משהו מאוד יפה וזה לא רק... זה לא הפוך, אם הוא לא מגיע לתוצאות, אז נותנים לו טיפולים, וזה גורם להורים לרצות להתמיד ולהגיע לתוצאות ולהשתפר, וזה חוסך כמובן להרבה מאוד מההורים שאין להם, שהם לא יכולים להרשות לעצמם, לא יכולים להרשות לעצמם לטיפול כזה מדהים כמו הטיפול במים. כי צריכים הרבה טיפולים. קורה שאתם מכניסים את ההורים ביחד עם הילדים למים? הרבה פעמים. במיוחד בשלב של פחד, במיוחד שהילד יהיה מוכן לעשות דברים מסוימים, רק עם ההורה. אבל לאט לאט אנחנו משחררים את ההורה. ההורה הוא זה שזורק את החפצים, ואנחנו באים אליו. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לאורי סלע ולכם הצופים בבית. סיימנו להיום.